החפירה הזו זו אחת החפירות המעניינות ביותר שהשתתפתי בהן, בין השאר בגלל התגלית של קבר מתקופת הברונזה התיכונה לפני 4,000 שנה. הקבר הזה הוא קבר פיר שחצוב בסלע, ויורדים בתוך פיר עגול דרך פתח מאוד מאוד צר שככה השתחלנו דרכו לתוך מערת הקבורה, ובמערת הקבורה גילינו כלים שלמים, שזה היה מאוד מרגש, בגלל שהכלים האלה למעשה לא נראו ולא נגעו בהם כבר 4,000 שנה. בתוך אחד הקנקנים גילינו עשרות עצמות של בעלי חיים קטנים, הבנו שיש כאן משהו שהוא לא רגיל, ואת העצמות האלה העברנו לאנליזה, והסתבר שמדובר בשרידים של קרפדות, לפחות 9 קרפדות, שככל הנראה ערפו את ראשן, והכניסו אותן כחלק ממערך של חפצים שהיוו מנחות קבורה בתקופה הזו, בתוך הקבר הזה. בדקנו גם את הכלים עצמם, ומצאנו שרידים שמעידים על כך שהכלים האלה היו חשופים בין השאר לעצי תמר ושיחי הדס, שהם בעצם לא אופיינים לאזור הזה, אזור ההר הוא לא בית הגידול הטבעי שלהם, ולכן אנחנו מניחים שבעצם מדובר על נטיעה מכוונת של העצים והשיחים האלה, אולי כחלק מבוסטן שהיה באזור שבו היו עורכים את טקסי הקבורה. בחפירה הזאת שנערכה לידי רשות העתיקות אנחנו למעשה שיתפנו פעולה עם מוסדות אקדמיים שונים בארץ, ועל ידי שימוש בטכנולוגיות מתקדמות אנחנו יכולים עכשיו לפתוח צוהר, ממש פתח לעולם של האנשים שחיו כאן לפני 4,000 שנה.